רבסי, כתבתנו לענייני חינוך כאן באולפן, בוקר טוב לך. רק נאמר שעוד מעט נהיה עם שלושה מנהלים של בתי ספר שהחליטו לנהל את העניינים בעצמם. עוד מעט תראו את זה, אבל מה קורה? הם יודעים מה עושים במערכת החינוך? הם יודעים לאן זה הולך? סגירה, קפסולה, מה? לפני כן אני רוצה לציין שאף אחד לא מופתע. ההפתעה היחידה היא, או חוסר הוודאות היה לגבי קצב ההידבקות, ומתי זה יקרה. וזה קורה. ואני גם רוצה להחזיר אותנו לא הרבה זמן לאחור, כשהתחילו בלי למידה מרחוק. אחר כך למידה מרחוק, אחר כך ביקשו להחזיר לקפסולות, ואחר כך ביקשו לעבור לקפסולות, ואחר כך היה לחץ אדיר ודי קונצנזוס. אבל מי קובע, תמר? מי בסוף קובע? מערכת הבריאות או מערכת החינוך? מנכ״ל משרד הבריאות או מנכ״ל משרד החינוך? מי בסוף מי קובע אם התלמידים יוכלו לבתי ספר או לא? מי שקובע בסוף, ויש כאן גם אחריות משפטית, מן הסתם תוקם מתישהו ועדה, חוודת חקירה שתבדוק מה קרה פה. משרד החינוך בונה את המתווים, מי שמאשר אותם זה משרד הבריאות. כשבאים בטענות למשרד החינוך, זה לא רלוונטי כיוון שהם פועלים במסגרת ההנחיות, ומי שצריך לאשר את זה בסוף, זה משרד הבריאות. אבל אני רוצה לציין שבאמת גם מנהלי בתי הספר וגם ראשי רשויות גילו מנהיגות מקומית, הבינו שהמתווים בלתי אפשריים, והחלק חזרו לשיטת הקפסולות, חלק ללמידה מרחוק, וגם שר החינוך, יואב גלנט, גם מוביל איזשהו מהלך שמשרד הבריאות בסוף התיישר איתו. משרד הבריאות, ההנחיות של משרד הבריאות הראשונות היו, שרק אם יש שניים, שלושה חולים מאומתים סוגרים, גלנט הוביל במקרה של החל מחולה אחד, וזה מה שהתקבל. כן, טוב. תמר, מה רצית להוסיף? רציתי להגיד שאתה שאלת אותי קודם מי מחליט. נכון שמשרד הבריאות מחליט והוא נותן את החותמת, אבל אני שמתי לב מתחילת משבר הקורונה, שמי שמחליט, לא באופן רשמי, זה קבוצות לחץ. אז שאלת קודם את הרופאות לגבי האם זה נכון לסגור את בתי הספר או... אז אני חושבת שההחלטה היא לא רק בריאותית ומקצועית, אלא היא נועדה גם, לדעתי, בעיקר להרגיע את ההורים, את הילדים. אז זה לא רק משרד הבריאות, זה קבוצות לחץ. כן. תמר טבסי, חדד, כתבתנו לענייני חינוך, תודה רבה.